צהריים טובים. לא, יש פה אולי מישהו ש, שלא ברך הבוקר ברכות התורה עדיין? כי לא, כאילו פשוט אם מישהו שכח אז לא בטוח שעכשיו זה הזמן הטוב, אבל כאילו יהיה קצת טעימות מבבא קמא, אבל אבל בגדול הרבה מהרצאה היום זה יהיה דברי חולין. ועסקנו השנה בנזיקין ולנסות לחשוב במבט כולל ככה אחרי הלימוד על על המטרות השונות של דיני נזיקין, ואני אציב איזושהי קשת של גישות שונות ומטרות שונות שעולות בעולם המחשבה הכללי במשפט ובפילוסופיה לגבי דיני נזיקין, ו מתוך מטרה שאני חושב שהיא מטרה ראויה של, שכל אחד ינסה לחשוב לאור זה על הלימוד של בבא קמא, האם בבא קמא הולכת בכיוון אחד מסוים מתוך הדברים האלה, האם אפשר, האם בבא קמא אפשר למצוא איזה תמהיל של מטרות ובהקשרים שונים לנתח דינים שונים של בבא קמא לאור המטרות האלה, האם בכלל יש מטרות של דיני נזיקין בבבא קמא שהם בכלל לא חלק מאלה שאנחנו ננתח כאן אלא בכלל דברים אחרים שאני לא התייחסתי אליהם. אז אני אציע טיפה רעיונות משלי תוך כדי, אבל זה בגדול ככה אתגר שאני מגלגל לכל מי ששומע פה שינסה לחשוב על המסכת ועל כל מיני יישומים לדברים האלה. אני אומר שאנחנו נראה גישות שונות, אבל כמו בהרבה, כמו שהרבה פעמים קורה כשיש איזושהי חקירה טובה שבסוף מגלים ש שכל הצדדים של החקירה נכונים ושיש איזושהי מורכבות ואיזשהו תמהיל של הצדדים השונים שעולים בחקירה, אז אני חושב שאנחנו נגלה שזה נכון במבט חילוני נקרא לזה על דיני נזיקין, ואני חושב שבפועל נכון גם כשאנחנו מנתחים אותם במסגרת התורה להבדיל. אז נתתי פה כותרת ארוכה עם שלושה מרכיבים, ואני אז אני נפתח באיזשהו מבוא שמנסה להסביר את הכותרת הזאת. אני מתחיל מהבחנה ידועה של אריסטו בין שני סוגים שונים של צדק. אריסטו הבחין שיש שתי צורות חשיבה שונות להקשרים שונים שאנחנו עוסקים בשאלה של צדק, צדק מתקן וצדק מחלק. צדק מתקן זה צדק בילטרלי, דו צדדי, בין שני אנשים, כאשר ביחסים ביני לבינך, אז אני פגעתי בך, אני עשיתי לך עוול, אז אני צריך לתקן את מה שאני עשיתי לך, וכך אנחנו נשיב את הצדק במסגרת היחסים שבינינו. זה סוג אחד של צדק, צדק מתקן. ואריסטו אמר שזה סוג אחד של צדק שיש לו, שכבודו במקום מונח והוא חשוב, אבל יש סוג אחר של צדק שהוא נקרא צדק מחלק. צדק מחלק זה לא צדק דו צדדי בין שני פרטים שיש ביניהם איזשהו עימות וסכסוך, איזושהי פגיעה, אלא צדק מחלק זה צדק שכאשר אני עומד מול קבוצה של אנשים ואני רוצה להיות הוגן ולהיות צודק באיך שאני מחלק את הדברים הטובים שיש לי לחלק בתוך הקבוצה הזאת. הקבוצה הזאת זה יכול להיות קבוצה של אזרחים של מדינה שצריך לחלק ביניהם את המשאבים של המדינה. זה יכול להיות הילדים שלי במשפחה שאני מחלק ביניהם את הדברים, את המשאבים המשפחתיים שיש לי. זה יכול להיות שאני מחלק ביניהם את תשומת לב שלי. כל מיני דברים. וצריך לחשוב מה הם הכללים שלפיהם נכון לחלק בתוך קבוצה את הדברים הטובים שיש. למשל זה יכול להיות שיכולה להיות גישה שאומרת שצריך שוויון מוחלט. לחלק ראש בראש לכל אחד שווה. יכולה להיות גישה שאומרת לתת לכל אחד לפי הצרכים שלו, יכולה להיות גישה שאומרת לתת לכל אחד לפי כמה שהוא עבד קשה ומגיע לו לקבל, לפי הזכויות שלו, כל מיני גישות שונות, אבל זה פשוט סוג שונה של שאלות מאשר השאלות של צדק מתקן, השאלות של צדק מחלק. במקביל, זאת אומרת אנחנו בהמשך נשלב את הדברים ביחד, אבל כשאנחנו מדברים על גישות שונות בעולם המוסר, מקובל בחלוקה מאוד גסה לחלק את הגישות השונות שיש בעולם האתיקה לשתי גישות, לשני מחנות מרכזיים נקרא לזה. מחנה אחד זה הגישות הדאונטולוגיות, שאחד הדוברים הבולטים של הגישה הזאת זה עמנואל קאנט.
גישות דאונטולוגיות אומרות שהבחינה של האם דבר מסוים הוא מוסרי או לא, האם החלטה מסוימת, האם כלל מסוים הוא מוסרי או לא, נבחנת לפי המעשים של האדם. האם האדם עושה מעשה, את המעשה הטוב והראוי, או מעשה רע. היא לא נבחנת לפי התוצאות של המעשים, אלא המעשה מצד עצמו, יש מעשים שהם מעשים טובים, ויש מעשים שהם מעשים רעים. קאנט לקח את זה לקיצוניות מאוד גדולה, חשב שכיוון שלמשל יש כלל מוסרי שאומר שלשקר זה דבר רע, אז לכן אסור לי לשקר, ובדוגמה מאוד מאוד ידועה שלו, אם אני מחביא מישהו בבית ובא הרוצח שרודף אחריו ושואל אותי האם הוא נמצא אצלי בבית או לא, אז אסור לי לשקר ולומר שהוא לא נמצא אצלי בבית, כי המעשה שאני עושה זה מעשה רע של לשקר, ואומנם מנגד יש חיי אדם, אבל שום דבר לא מתיר לך לעשות את המעשה שמצד עצמו הוא מעשה רע. בסדר, זה ככה להמחשה שנראית לנו קצת אבסורדית לרעיון הזה, אבל זה הגישה של של הצדק המתקן. אני כבר אומר שעיקרון מהסוג של, סליחה, זה הגישה של הדאונטולוגיה, אני כבר אומר שהעיקרון של צדק מתקן שהזכרתי קודם, הרבה משייכים אותו לגישה או לצורת חשיבה דאונטולוגית, משום ש זה הדבר המוסרי והנכון, שאם ראובן פגע בשמעון והפר את האיזון ביניהם, אז שראובן יתקן ויפצה את שמעון וישיב ככה את האיזון הראוי ביניהם. אוקיי, בכל אופן, זה הגישה הדאונטולוגית. מחנה אחר לגמרי של גישות, זה הגישות התוצאתניות. הגישות התוצאתניות אומרות שהמעשים הם לא חשובים מצד עצמם, איזה מעשה אני עושה, המעשים נמדנים ביחס לתוצאות שלהם. מעשה שיש לו תוצאות טובות, שמוביל לתוצאות טובות, הוא מעשה טוב, ומעשה שמוביל לתוצאות לא טובות, הוא ממילא רע. פחות משמעותי התיוג של המעשה כדבר מפני עצמו טוב או לא, אלא אתה צריך לחשוב בחשיבה תוצאתנית על התוצאות השונות שהמעשים מובילים אליהם. בתוך המחנה התוצאתני, אחד המחנות הידועים זה המחנה התועלתני. הגישה של התועלתנות. הגישה של התועלתנות היא ורסיה מסוימת של התוצאתנות. התועלתנות אומרת שמתי אם הדבר מסוים הוא טוב, כאשר הוא בסך הכל מוסיף לעולם, לעולם הרחב, לחברה בכללותה, יותר טוב ממה שהוא מזיק לה. אם הוא בסך הכל מוסיף לתועלת, לרווחה המצרפית של כלל החברה, אז הדבר הזה הוא דבר טוב משום שהוא מועיל. ואם הדבר הזה הוא לא מועיל משום שהוא יותר מזיק ממה שהוא תורם, אז הדבר הזה הוא לא טוב, והדברים נמדדים ביחס להשפעה שלהם על המכלול של החברה. האם בסך הכל החברה בכללותה יותר נוסף לה מאשר מה שנגרם ממנה? זה המבחן על פי הגישה של של התועלתנות. למשל, אם אני מתייחס עוד פעם לשאלות של, אמרתי קודם שאת הצדק המתקן אני יחסית אשים פה, צדק מחלק אני עדיין לא מגיע אליו, משום שצדק מחלק עוסק בשאלה, ועל זה נדבר הרבה בהמשך, צדק מחלק עוסק בשאלה איך לחלק את העוגה שיש לי. כאשר יש לי עוגה, תמיד מדברים על עוגה, אבל באנגלית קוראים לזה פאי, נכון? זאת אומרת, זה יותר מהדגש של העיגול שיש בזה. אבל כשאני רוצה לחלק את העוגה שלי, לפני שאני מחלק את העוגה, אז התועלתנות אומרת, תשמע, לחלק את העוגה זה מעניין. וחשוב לחשוב איך, בהמשך, איך נחלק את העוגה, אבל בואו לפני שנחלק את העוגה, בואו נעשה את כל המאמצים שאנחנו יכולים, מה? להגדיל את העוגה. בואו ננסה להגדיל את העוגה שלנו, ואז יהיה לנו הרבה מה לחלק. אבל המטרה מאוד חשובה שלנו זה בואו קודם כל נגדיל את העוגה, נגדיל את העוגה שיש לכולנו, וזו מטרה מאוד חשובה על פי התועלתנות. בא על גבי הדבר הזה, אמרתי שהתועלתנות היא ניסוח מסוים בתוך הגישה התוצאתנית, ניסוח מסוים בתוך העולם של התועלתנות זה הגישה הכלכלית. ולמה אני מתכוון שהגישה הכלכלית היא ניסוח מסוים בתוך העולם התועלתני? הגישה הכלכלית היא אומרת משהו שיכול להיות שבסתם פילוסופיה תועלתנית רגילה יכול להיות שיש בו משהו מפתיע. פילוסופיה תועלתנית רגילה יכולה לבוא לאדם בתביעה מוסרית מאוד מאוד גדולה ולומר לו, אם אתה רוצה להיות אדם מוסרי, אז אתה צריך לעשות אך ורק מעשים שתורמים לרווחה המצרפית, שתורמים לתועלת המצרפית של העולם. אלה המעשים היחידים שאתה אמור לעשות. אתה לא, אסור לך לחשוב על עצמך ועל מה שטוב לך או רע לך, אלא תחשוב אך ורק על מה שטוב לכלל העולם. וזה גישה שבאה בתביעה מוסרית מאוד מאוד כבדה לאדם. הגישה הכלכלית אומרת לא, אנחנו תועלתנים, אבל אנחנו אומרים משהו אחר.
אנחנו אומרים שהדבר שיועיל ביותר לתועלת המצרפית לכלל העולם, זה אם אתה תהיה אגואיסט, אם אתה תחשוב על הטובה של עצמך ותעשה את מה שטוב לך, בסוף אנחנו מאמינים שמתוך הדבר הזה תצמח רווחה מצרפית לעולם. אם כל האנשים יתנהגו, כמובן, שאלה איך אנשים מתנהגים ואיך אנשים מקבלים החלטות, אבל אם אנחנו נקבע כללים שלפחות בהנחה שאנשים מתנהגים בצורה רציונלית, זו הנחה שיש הרבה הרבה מה לפקפק בה, אבל לפחות בהנחה שאנשים מתנהגים בצורה רציונלית, כל אחד ימקסם, יפעל למקסום הרווחה האישית שלו, כללים כאלה בסופו של דבר יועילו להגדלת הרווחה המצרפית של כלל העולם. זה הרבה מהניתוחים הכלכליים שמן סתם יוצא לכם לקרוא בהקשרים אקטואליים כאלה ואחרים של גישה קפיטליסטית קלאסית, בנויים על ההנחה הזאת, וגם הרבה ממה שאנחנו נראה בהמשך, הניתוח הכלכלי של המשפט, גם בנוי על ההנחה הזאת של לתת לאנשים את הכללים היעילים, שכלל יעיל בא לידי ביטוי בזה שכאשר אנשים רציונליים יפעלו לפי ויחליטו, יקבלו החלטות בהתאם לאותו כלל, באופן שממקסם את הרווחה שלהם, זה יעשה באופן שתורם לרווחה המצרפית של העולם. זה הוורסיה, זה הייחוד של הגישה הכלכלית בתוך העולם התועלתני, וספציפית בהקשר המשפטי, זה איזה כללים משפטיים אנחנו יכולים לעצב אותם באופן שהם יתרמו לתועלת המקסימלית בהקשר הזה. לפני שאני ממשיך, אני כן מציין שהעולם המוסרי הרווח, אני חושב שהגישה המוסרית שרובנו נמצאים בתוכה היא כאן, מה שכתבתי פה, דאונטולוגיה מתונה. זאת אומרת, אני חושב שרוב האנשים הם לא בקיצוניות של קאנט, שחושב שהולך באופן עיוור אחרי המעשה באשר הוא, אבל אנשים לא באמת תועלתנים. אנשים חושבים שיש מעשים שאסור לעשות, ושיש משמעות למעשים שאני עושה, ויש למשל הבדל מאוד חשוב בין מעשה לבין מחדל. אם אני הורג בן אדם, זה שונה מאוד מאשר אם אני לא מציל בן אדם. למרות שבמאזן הכללי יכול להיות שהחיים בעולם הם אותו דבר, ואין הבדל בין לא להציל לבין להרוג, אבל להרוג זה מעשה הרבה יותר חמור מאשר לא להציל. לא להציל זה רע, אבל להרוג זה עוד הרבה יותר רע. זאת אומרת, אנשים כן מייחסים משקל רב למעשים מוסריים או לא מוסריים, ואנשים בהחלט נמצאים מהבחינה הזאת במחנה הדאונטולוגי, אבל זה דאונטולוגיה מתונה, דהיינו שהיא נותנת משקל לתוצאות, והיא מתחשבת בתוצאות, והיא יכולה להתחשב גם למשל בשיקול של הגדלת הרווחה המצרפית, התועלת המצרפית לחברה, זה דבר שהוא משמעותי לאנשים. יכול להיות שיש דברים מסוימים שאסור לעשות, אבל אם אני אגלה שיגרם הרבה הרבה נזק אם אני לא אעשה את המעשים האלה, או שתהיה תועלת רבה מאוד אם אני לא אעשה את המעשים האלה, או אם אני כן אעשה את המעשים האלה, אז השיקול כן לעשות את המעשה, למרות שזה מעשה שיש בו פגם מסוים, אבל בכל זאת, כן וכדאי ונכון לעשות את המעשה, זה משום שאני כן מייחס משקל רב גם לתוצאות. נדמה לי שזה הגישה שרוב האנשים שחושבים על שאלות מוסריות בעולם האמיתי, ולא רק מתוך חשיבה מופשטת מספרים, נמצאים בה. ואם אני חוזר עוד פעם למטרה שהייתה לי בשיעור הזה ולשלושת החלקים שדיברתי עליהם, אז בעצם אנחנו רוצים להתייחס בהקשר לדיני נזיקין לשלושה שלבים שונים. שלב ראשון, מטרות של דיני נזיקין במישור הקלאסי של צדק מתקן. שלב שני, לחשוב על איך דיני נזיקין יכולים לתרום ליעילות הכלכלית המצרפית ולהגדיל את ההוגה. ואחרי זה השלב השלישי הוא השלב של חלוקת ההוגה, שאנחנו מחלקים את ההוגה בין הגורמים השונים בחברה. אז אלה שלושת החלקים שלפנינו. אני מתחיל בחלק הראשון של צדק מתקן. צדק מתקן הוא בוודאי חשוב בנזיקין. זאת אומרת, בוודאי שזה אחד זה דבר צודק ונכון, אני חושב שזו אינטואיציה פשוטה של כולנו, ובסך הכל היא נכונה, שרובן שהזיק לשימון זה דבר נכון שהוא יפצה אותו וזה משיב את הצדק ביניהם, ויש איזשהו יסוד נכון וראוי של צדק וזה שרובן שהזיק לשימון יפצה אותו. יש משפטנים והוגים למיניהם שחושבים שזה כל מה שחשוב בדיני נזיקין, שדיני נזיקין אמורים להגביל את עצמם, דיני נזיקין ובאופן כללי כל המשפט הפרטי אמורים להגביל את עצמם אך ורק לשאלות של צדק מתקן,
ולא של צדק מחלק, וגם לא של יעילות. הם לא אמורים לחשוב לא על יעילות ולא על הכוונה של החברה לכל מיני מדיניות כאלה ואחרות, ולא על צדק חלוקתי. המטרה של דיני נזיקין זה להשיב את הצדק בין שני הצדדים. אחד פגע בשני, אז בואו נתקן את זה על ידי זה שאנחנו מחייבים אותו לפצות אותו. הגישה הזאת יחסית קיצונית ונדמה לי יחסית נדירה בעולם המערבי, היא פופולרית מאוד בעיר טורונטו. שם הרבה מהאקדמיה שם מחזיקים ממנה. ומה? ובתוך הגישה הזאת, כפי שאני אומר, היא בסך הכל עוסקת ברעיונות נכונים, הבעיה זה לתת להם את הטוטליות. בתוך הגישה הזאת יש כאלה שמבחינים בין צדק מתקן קלאסי לבין גישה שבעשורים האחרונים מדברים עליה, הגישה של הסעד האזרחי. מה שקראתי פה civil recourse. הגישה של הצדק המתקן הקלאסי היא מה שאמרתי קודם, שהמזיק צריך לתקן את העוול שהוא עשה לצד השני, והמטרה של דיני נזיקין זה כמה שאפשר לנסות להשיב את המצב לקדמותו. אם אני פגעתי בך, אז אני צריך בשביל להשיב את המצב לקדמותו, צריך לעשות את מה שאני יכול, כמה שיותר להשיב את המצב לקדמותו ולתקן את הפגיעה. ובעצם הגישה הזאת רואה את החובה לפצות בנזיקין בתור סוג של המשך של החיוב שלא להזיק. אסור לי להזיק לך, אני כן הזקתי לך, אז הדבר שאני הכי, הדרך שאני הכי יכול, שאני יכול במסגרתה לקיים בצורה הכי טובה את החובה שלי להזיק לך, זה על ידי זה שאני אשתדל לתקן את הנזק שעשיתי לך ולשיב את המצב לקדמותו כמה שיותר. קצת הדהוד לבבא קמא שאספתי פה באותיות נוטות, זה שאלה שלפחות בני שיעור א' שנמצאים כאן, אז נתתי על זה פה במקום הזה שיעור בתחילת השנה, בתחילת אלול, על האיסור להזיק והזיקה שלו לתשלומי נזיקין. זאת אומרת, זו גישה שהיא תדגיש את האיסור להזיק ואת תשלומי הנזיקין כמשהו שהוא קשור ונובע מהאיסור להזיק. אמרתי אז ויצא לי להגיד בהרבה הזדמנות מאז, אני לא חושב שזה מזהה דיני נזיקין עם עונש, דיני נזיקין הם לא עונש במובן הרגיל של המילה, אבל הם כן צדק מתקן, הם כן אומרים שמכיוון שהיה אסור לך לפגוע בו, אז אתה צריך לתקן את הפגיעה בו על ידי זה שאתה משלם, ואם זה ככה, התשלומי נזיקין הם המשך של האיסור להזיק. כנגד הגישה הזאת, או כווריאציה קצת שונה, אז הגישה האחרת אומרת שדיני נזיקין הם פחות, תשלומים בנזיקין, חיוב תשלומים בנזיקין, זה לא חובה של המזיק לפצות, אלא זה זכות שיש לניזוק לבוא ולהפעיל את המערכות כדי להגן על עצמו ולשפר את המצב שלו. והם רואים את דיני נזיקין לא בתור המשך של האיסור להזיק, אלא המשך של המצב שהיה אם לא היה המדינה. אם היינו חיים במצב של טבע, במצב של היעדר מדינה, כל אחד מאיתנו היה מגן על האינטרסים שלו בצורה הכי חזקה שהוא יכול. כל אחד מאיתנו היה מפעיל את הכוח שלו בשביל להגן על האינטרסים שלו. מסיבות שונות וטובות, המין האנושי החליט לחיות בחברה מוסדרת, חברה שמקיימת מונופול על הכוח, שלא כל אחד מפעיל כוח ואלימות בעצמו, והמדינה אחראית על הסדרה של היחסים בין אנשים, והדרך שיש לך להגן על הזכויות שלך היא באמצעות הפעלת מערכת בתי המשפט, בשביל שהם יגנו על הזכויות שלך. אבל עיקר הנושא זה היכולת שלך לבוא ולהגן על הזכויות שלך ולשפר את המצב שלך ולקבל את מה שמגיע לך. לא החובה של המעוול לתקן, של המזיק לתקן, אלא החובה שלך, הזכות שיש לך להגן על המצב שלך. רמזתי תוך כדי והבנתם מעצמכם שביטוי מסוים לזה בבבא קמא יש בסוגיה שעסקנו בה לא מזמן, באבי דיניש דינא לנפשי. הגישות המרחיבות של אבי דיניש דינא לנפשי בעצם אומרות שיסוד דיני נזיקין הם בעצם היכולת שלך להפעיל את המערכת לטובת האינטרסים שלך, ולכן אנחנו יכולים לקבל שבמצבים מסוימים אנחנו נשאיר את הכוח הזה אצלך, ובעצם זה קיום של המטרה המרכזית בכל מקרה של דיני נזיקין, שאתה תעמוד על הזכויות שלך ותקבל את מה שמגיע לך. ואלה שתומכים בגישה הזאת אומרים שגישה כזאת יש לה גם יכולת לתת העצמה לניזוק, הניזוק הוא דמות פסיבית ופגועה שמישהו עשה לה עוול, ודיני נזיקין מאפשרים לו איזושהי עצמה, הוא קם ועומד על הזכויות שלו, הוא תובע בבית משפט, והוא מנצח בדין ומקבל את מה שמגיע לו מהצד השני, וזה איזשהו תיקון של ההחלשה שהפגיעה עשתה לו. כל הדברים האלה הם בסך הכל רעיונות טובים וראויים לדיני נזיקין. קשה מאוד לומר שזאת התמונה במלואה, שצדק מתקן נותן תמונה מלאה
של דיני נזיקין, זה נראה משהו שהוא קצת קשה. נתתי פה כמה נקודות להמחיש את זה. נקודה אחת זה התפקיד של דיני נזיקין להכווין התנהגות. תמיד בחשיבה משפטית מבחינים בין ניתוח של מצב אקס פוסט ואקס אנטה. אקס פוסט זה משהו שכבר קרה, שהוא מאחוריי, ואני מנתח את האירוע שקרה וחושב מה הדבר הכי צודק לעשות בעקבות מעשה שהיה, בעקבות האירוע שהיה. זה ניתוח אקס פוסט. אבל כשקובעים כלל משפטי, אף פעם לא חושבים רק אקס פוסט. תמיד כשעוסקים בכלל משפטי, חושבים גם אקס אנטה, חושבים קדימה, איך הכלל המשפטי הזה משפיע על אנשים, ואיך הוא מכווין התנהגות של אנשים. כשאנחנו קובעים שפעולה מסוימת נחשבת לפעולה שהיא נחשבת למעשה של נזיקין, מעשה שמחייב אחריות, אנחנו בעצם מכווינים אנשים ואומרים להם, אתם לא יכולים לעשות את הדבר הזה. אם אתם תעשו את זה, אתם תיסו באחריות. ואם אנחנו אומרים שפעולה מסוימת לא מחייבת באחריות, אנחנו מכווינים את האנשים ואומרים להם, סבבה, תעשו את זה, זה בכיף. בכיף, זה הדבר הראוי והנכון לעשות. ולכן יש תפקיד חשוב לדיני נזיקין להחליט איזה התנהגות היא ראויה ואיזה התנהגות היא לא ראויה, איך אנחנו מכווינים את ההתנהגות של אנשים. דוגמה מאוד פשוטה ומובהקת מבבא קמא זה שן ורגל ברשות הרבים. מה מותר לעשות ברשות הרבים? האם מותר שהבהמות ילכו ברשות הרבים או שמונח להניח פירות ברשות הרבים? מי יקבע את זה? איפה זה יהיה כתוב? האם רשות הרבים שייכת לפירות או לפרות? מי שיקבע את זה, זה התורה וחז"ל, כשהם אומרים שהאם יש דיני שן ורגל ברשות הרבים או שאין דיני שן ורגל ברשות הרבים. כאשר אומרים לי שאין דיני שן ורגל ברשות הרבים, אז בעצם כך אנחנו קובעים את הכלל שחשוב לנו שבמסגרת קיום של חברת קינה, הבהמות יוכלו ללכת ברחוב, והבהמות צריכות ללכת ברחוב, ולכן אין שם דיני שן ורגל, משום שאם הן הולכות ברחוב זה מובנה. שזה בילט אין שהן אוכלות, הן אוכלות את מה שהן רואות שם, ולכן למעשה יוצא שאין לך באמת אפשרות ממשית להניח את הפירות שלך ברשות הרבים, משום שם הפרות הולכות. האם להעדיף את הפירות או את הפרות, זה לא שאלה של צדק מתקן, זה שאלה ששייכת למישור אחר, אנחנו צריכים לחשוב מה יותר חשוב לנו, איזה פעולה יותר חשובה לנו, על זה נפרט קצת יותר בהמשך, אבל זה להחליט מי פה בעל הזכות להיות פה. בכלל, יש, ההנחה שיש לנו שצדק מתקן זה שיש ראובן ושימון וראובן הזיק לשימון ולכן ראובן עכשיו צריך לפצות את שימון, אבל מאוד מאוד ברור לנו מבחינת ראובן ושימון מי המזיק ומי הניזוק. זה לא תמיד כל כך ברור, הרבה פעמים נגרמות פגיעות לשניהם, הוא ניזוק, הוא ניזוק, גם כאשר אחד מהם הוא הניזוק, אנחנו עדיין צריכים לשאול האם ראובן הזיק לשימון או ששימון הזיק לעצמו. המושג של יהודה הזיק הנפשי, מושג מאוד חשוב בבבא קמא. מתי אני אומר שבעצם אדם אחראי בעצמו לנזק שקרה לו? זה לא שאלות של צדק מתקן, משום שאתה צריך להחליט איזה פעולות, איזה רף של התנהגות אתה מצפה מהאנשים, ומתי זה נקרא שהבן אדם עשה נזק לשני, ומתי זה נקרא שהבן אדם עשה נזק לעצמו. דוגמה מאוד מאוד ידועה בניתוח הכלכלי של המשפט, שהוא כל כולו ביקורת על הגישה שמתמקדת בצדק מתקן, זה הדוגמה של הרכבת שעוברת בשדה של תבועה. התמונה לא, יש מקום לשפר את האיכות שלה, אבל הרכבת שעוברת בשדה של התבועה, מדי פעם הרכבת פולטת גיצים שיכולים לחולל שריפה ולשרוף את השדה של התבועה. אז מי המזיק ומי הניזוק? בחשיבה הקלאסית ברור שזה נזקי אש והמזיק זה הרכבת, אז הרכבת היא המזיק ושדה התבועה הוא הניזוק. ולכן אנחנו אומרים לרכבת, את צריכה לא לעבור פה, משום שפה יש שדה תבועה ואסור לך לעבור פה, את צריכה לסלול איזה מסלול עוקף ולעבור במקום אחר, משום שאת מזיקה, ואם לא אז את צריכה לצאת לשאת באחריות על שריפות שיקרו פה. אבל האם אפשר אולי לראות את זה הפוך ולומר שבעצם מי שמזיק פה זה בעל שדה התבועה? מזיק לעצמו אולי, אבל עדיין מזיק. מה בעל שדה התבועה יכול לעשות? להרחיק קצת, נכון? הוא יכול לוותר על מטר או שניים של תבועה, כי עוברת שם הרכבת, ולא להצמיד את התבועה שלו עד הרכבת, ואז גם אם גיצים נפלטים, אבל הם לא יעשו שריפה בכל שדה התבועה. עכשיו, מתי, אני לא אומר שזה צריכה להיות המסקנה המעשית, אבל בשביל להחליט, האם הדבר היותר נכון, זה שהרכבת תסלול לעצמה מסלול עוקף, אנחנו רוצים שתהיינה רכבות בעולם, נכון? מסלולי רכבת זה דבר חשוב לחברה. האם הדבר יותר חשוב זה שהתבועה תוכל להגיע עד המסילה ממש, או שהרכבת, ושהרכבת תמצא לעצמה מקום אחר, או שתיסע באחריות לכל שריפה, או שלא, שהתבועה תסוע קצת לאחור. אין פה איזה אמירה ברורה מעצמה, מחמת עצמה, מי הוא המזיק פה ומי הוא הניזוק, ולכן אנחנו צריכים לשאול, מהו הדבר היותר מתאים וראוי לעשות. ולכן,
זה מוביל לגישה הבאה, או לחלק הבא בעצם, של לשאלה, האם דיני נזיקין יכולים לתרום להגדלת העוגה המצרפית? האם דיני נזיקין יכולים להועיל לנו? אנחנו, לאור הדבר הזה, אנחנו גם נוכל אולי לתת תשובות לשאלה של מי המזיק ומי הניזוק בסיטואציות מסוימות. אבל אם בכלל דיני נזיקין יכולים להיות דינים מועילים שמגדילים את העוגה? והתשובה הפשוטה היא שלא. זו הנקודה הראשונה שכתבתי פה. התשובה הראשונה היא שדיני נזיקין לא מגדילים את העוגה. התשובה הפשוטה לכאורה. למה דיני נזיקין לכאורה לא מגדילים את העוגה? כי מה הם בסך הכל אומרים? אם רובן משלם לשימון, אז זה לא מגדיל את העוגה, נכון? זה כסף שעובר מיד ליד, אז הם דיני נזיקין עושים רק שינוי חלוקתי. הם מחלקים את העוגה אחרת, הם מעבירים כסף מאחד לשני, אבל הם לא מגדילים את העוגה כשלעצמם במבט ראשון. אבל כשחושבים על זה במבט שני, הם בהחלט כן יש להם פוטנציאל להגדיל את העוגה. איך הם יכולים להגדיל את העוגה? מה? כפל וחומש לא מגדיל, זה כשלעצמו לא מגדיל את העוגה. כפל וחומש זה עוד פעם כסף שאחד נותן לשני. בסדר, אבל לא הגדלנו את ההון המצרפי של החברה. רובן, איך שלא תסובב את זה, רובן נתן כסף לשימון, זה כשלעצמו לא מגדיל את ה... זה כשלעצמו לא מגדיל את ההון המצרפי של החברה. אבל, קודם כל, מה מקטין את העוגה? מה שמקטין את העוגה זה נזקים. נזקים זה דבר רע. נזקים זה, בראייה כלכלית נזקים זה דבר רע, אנחנו לא אוהבים נזקים, נזקים מקטינים את העוגה שלנו, משום שנזקים זה פגיעה, משהו נשרף, אז זהו, אז העוגה קטנה לה, משום שמשהו נשרף, לכן נזקים זה דבר רע. חובת הפיצוי, כשלעצמה, כפי שאני אומר, היא לא מגדילה את העוגה, היא רק מחלקת את העוגה, אבל מה חובת הפיצוי יכולה לעשות? היא מרתיעה. חובת הפיצוי יכולה להרתיע מי להזיק, וכאשר היא מרתיעה מי להזיק, אז היא כמובן מגדילה את העוגה, משום שהיא נותנת תמריץ, אינסנטיב, לאנשים לא לעשות את הפעולות שמזיקות, ולכן יש לה כוח להגדיל את העוגה. ולכן דיני נזיקין יכולים להגדיל את העוגה על ידי זה שמספקים הרתעה. מצד שני, כפי שאני כותב פה, אמרתי שאנחנו לא אוהבים נזקים. נזקים זה דבר רק כי זה מקטין את העוגה. אבל יש עוד דברים שאנחנו לא אוהבים. מה אנחנו עוד לא אוהבים ככלכלנים? מה? האם אנחנו אוהבים שמירה למשל? שמירה, נזקים זה דבר רע, שמירה זה דבר טוב? לא, שמירה זה גם דבר רע, שמירה זה עולה כסף, זה לשרוף כסף על שמירה. זה לא דבר טוב, שמירה. שמירה זה גם מקטין את העוגה, כי זה להוציא כסף על דברים ש... זה סתם לזרוק כסף. על שמירה זה עוד עלויות. אנחנו לא אוהבים עלויות, עלויות מקטינות את העוגה. שמירה זה עלויות, ולכן אנחנו לא אוהבים את העוגה. מה עוד מקטין את העוגה חוץ משמירה? מניעת פעילות. אנחנו, אם יש פעוליות מסוימות שאני אמנע מהן, כי הן יכולות להזיק, זה גם תופעה לא טובה. זה תופעה לא טובה משום שזה מקטין את העוגה. יש פעולות שהן טובות ואני מוותר עליהן בשביל להקטין את העוגה. הרתעה מגדילה את העוגה משום שהיא מתמרצת אנשים לא לעשות נזקים. נזקים מקטינים את העוגה ולכן... מה? לא, בסדר, אבל... מניעת נזקים זה משהו שתורם לזה שהעוגה תהיה יותר גדולה. למנוע נזקים יגרום לזה שהעוגה תהיה יותר גדולה מאשר אם לא נעשה את זה. אז לכן ההרתעה כשלעצמה זה משהו שתורם לזה שהעוגה תהיה יותר גדולה, תגדל או לא תקטן. לעומת זאת השמירה וגם ההימנעות שלי מפעולויות רצויות ומועילות, אז זה משהו שמקטין את העוגה. אז לכן דיני נזקין בהחלט יש להם כוח להגדיל את העוגה או להקטין את העוגה. והשאיפה צריכה להיות שהם יותר יגדילו את העוגה מאשר יקטינו אותה, שבסך הכל דיני נזיקין יהיו לתועלת העוגה, משהו שמגדיל את העוגה ולא משהו שמקטין אותה. זה השאיפה של דיני נזיקין יעילים. אז לכן המטרה שלנו היא לייצר דיני נזיקין שהם מייצרים הרתעה יעילה. הרתעה יעילה זה הרתעה שבסופו של דבר מעודדת אנשים לשמור ולהימנע מפעילויות, כל עוד השמירה וההימנעות מהפעילויות יותר תורמת להגדלה של העוגה ממה שהיא לוקחת ממנה, יותר מוסיפה מאשר לוקחת. אנחנו לא מעוניינים לעודד שמירה מוגזמת, אנחנו לא מעוניינים לעודד הימנעות מוגזמת מפעולות, אנחנו מעוניינים לעודד את המידה המתאימה והראויה של שמירה באופן שיתרום ליעילות המצרפית של החברה יותר ממה שהוא גורע ממנה. זה המטרה שלנו. לכן אני כבר אומר שפשוט דיברתי, עשיתי את המעבר הזה מצדק מתקן לשאלות התועלתיות. השאלות התועלתיות הן יכולות לתת תשובה לשאלה
איזה סוג של פעילות אני רוצה לעודד. למשל, אני רוצה להימנע, אני רוצה למנוע את הפעילות הזאת של שברים שנכנסים לחצר של השני, אבל אני לא רוצה למנוע את הפעילות הזאת של שברים שהולכים ברחוב. זה משהו שאני לא רוצה למנוע. למה? זה כנראה משהו שהוא יותר חשוב לי. זה פעילות שיותר עולה לי להימנע ממנה, וזה משהו שאני לא רוצה לעשות. אני לא רוצה לצמצם את ההוגה באופן הזה. ולכן אני מחליט איזה פעילות היא ראויה ואיזה פעילות היא לא ראויה. אחרי שאני מחליט שפעילות מסוימת היא לא ראויה ואדם בכל זאת עשה אותה, אז אפשר להסתכל על זה במשקפיים של צדק מתקן ולומר, אוקיי, בסדר, הבן אדם היה לא בסדר, הוא פגע, למה אני קורא לזה פגיעה? בגלל מה שדיברתי קודם, אבל עכשיו החלטנו שאנחנו רואים בפעילות הזאת פעילות לא ראויה, פעילות פוגנית, ולכן עכשיו גם הצדק המתקן אומר, בואו נפצה. אבל זה על גבי זה שהחלטנו בשיקולים תועלתיים איזה פעילות היא ראויה ואיזה פעילות היא לא ראויה. איך אני עושה את הדבר הזה? איך אני מעודד את השמירה היעילה ולא מעודד את השמירה הלא יעילה? אז יש פה סך הכל שתי גישות קלאסיות במסגרת הניתוח הכלכלי של דיני נזיקין. חלקכם כבר יצא לכם לשמוע את זה ממני השנה. גישה מאוד רווחת, זה נקרא נוסחת הנד על שם שופט אמריקאי learned hand, שכתב אותה באחד מפסקי הדין שלו. הנוסחה הזאת אומרת, תקשיב, אנחנו רוצים, יש רמת שמירה שהיא טובה. מתי רמת שמירה, מתי, איזה שמירה היא טובה ואיזה שמירה היא לא טובה? P זה ה-probability, זה ההסתברות. L זה ה-loss, ההפסד. B זה ה-burden, העלות של השמירה. אני רוצה, איך קוראים ל-P כפול L? תוחלת ההפסד. זאת אומרת, מה תוחלת ההפסד? הסיכוי שיגרם להפסד כפול הגודל של ההפסד. זה נקרא תוחלת ההפסד. כאשר עלויות השמירה הן קטנות מתוחלת ההפסד, אז השמירה יעילה. זו שמירה שאני רוצה לעודד אותה. שמירה שהיא עולה יותר, כאשר B גדול מ-P כפול L, זו שמירה שהיא לא יעילה. זו מצב שבו עלויות השמירה הן גדולות. לכן הן גדולות מדי ואנחנו לא רוצים לעודד שמירה כזאת. לכן אנחנו צריכים לחשב מהן עלויות השמירה. ומה מה הנזק שיקרה אם יקרה, ומה הסיכוי להיווצרות של הנזק הזה. וזה בגדול שמירה זה מה שיקבע אם השמירה יעילה או לא יעילה. ולכן מתי בית המשפט צריך לחייב בנזיקין? כאשר בית המשפט רואה שהבן אדם היה אמור לשמור, מה זאת אומרת היה אמור לשמור? שהעלות של השמירה היא קטנה מאשר במצב הזה, אז בית המשפט יחייב בנזיקין, וככה בית המשפט יתמרץ לשמור שמירה יעילה, ולא יתמרץ לשמור שמירה לא יעילה. עכשיו, הנוסחה הזאת, זה מה שכתבתי פה, וזו נקודה מאוד חשובה לשים לב אליה, שזה לא שזאת החלטה רציונלית של בן אדם איך להשקיע במקרה הזה, משום שתמיד כשאנחנו מכניסים פה הסתברות, אז יש סיכוי שיקרה נזק של כך וכך. אבל יש אנשים שהם אוהבי סיכון ומאמינים שיהיה בסדר ושווה להם לא להשקיע עכשיו מתוך אמונה שבעזרת השם יהיה בסדר. יש אנשים שהם שונאי סיכון והם מוכנים להשקיע הרבה בשביל למנוע אפילו סיכוי קטן של נזק שהוא מאוד מאוד גדול מבחינתם. אז במספרים קטנים זה לא בדיוק עובד טוב, אבל במספרים גדולים ברמה של כלל החברה זה מה שבסופו של דבר יעודד שמירות יעילות ולא יעודד שמירות לא יעילות, ולכן במבט של כלל החברה הנוסחה המתאימה זה נוסחת הנד. זה גישה אחת. גישה אחרת אומרת לא, זה לא השיטה הנכונה לעבוד. אנחנו צריכים להטיל אחריות, זה נקרא אחריות חמורה, אולי אפילו אחריות מוחלטת, בשביל לפשט את זה נדבר על אחריות מוחלטת. לי כדאי לבחור אדם מסוים ולהחליט ולהודיע לו, תקשיב, אתה אחראי לנזקים שקורים פה. לא אכפת לי כרגע אם אני קורא לו המזיק או הניזוק, זה לא משנה. איזה כינוי אתה מצמיד לו, מזיק או ניזוק. יש אדם מסוים או גורם מסוים שנכון שהוא יישא באחריות. מי הוא הגורם הזה? על פי מה שכתוב פה, הניתוח הכלכלי הזה, זה האדם שהוא מונע הנזק הזול. האדם שיש לו את היכולת למנוע את הנזק בצורה הכי זולה, נכון להחליט שהוא יהיה אחראי על הדבר הזה, וזה יתרום בצורה הכי טובה ליעילות. למה זה יתרום בצורה הכי טובה ליעילות החברתית? להטיל את האחריות עליו? הוא זה שיש לו את היכולת למנוע את זה בצורה הכי זולה, ולכן יש לו את האפשרות לזה, זה יעלה הכי פחות, והוא יחליט האם כדאי לו להשקיע או לא כדאי לו להשקיע, זה תהיה החלטה שלו, אני משאיר לו את ההחלטה, האם כדאי לך למנוע את זה או לא. אם יקרה נזק זה עליך, כמה להשקיע בשביל למנוע את זה, זה כבר שאלה שלך. למה לבחור אותך? משום שלך יש יכולת לעשות את זה בצורה הכי זולה.
אבל אני מטיל את האחריות עליך ואני לא אבדוק האם אתה התנהגת כשורה או לא. הגישה הזאת מאוד בודקת האם הבן אדם מתנהג בצורה יעילה או לא יעילה. הגישה הזאת לא בודקת איך הוא מתנהג. אני מראש מטיל את זה עליו ואני משאיר לו את השיקול דעת איך להתנהג. זה שני מנגנונים שונים שיש הרבה כתיבה על יתרונות וחסרונות שלהם, ובסדר, זה נושא להעמיק בו יותר. אם אנחנו כבר מדברים על הנושא, אז זה דבר מאוד ידוע בשאלות האלה, זה מה שנקרא התיאורמה של קוז, רונלד קוז, זוכה פרס נובל לכלכלה, משפטן וכלכלן אנגלי. הוא טען במאמר מאוד ידוע שבעולם אידיאלי, אני עוד שנייה אסביר מה זה עולם אידיאלי, אבל בעולם אידיאלי זה לא באמת משנה, בעולם אידיאלי דיני נזיקין לא באמת מגדילים או מקטינים את העוגה. בעולם אידיאלי דיני נזיקין קובעים אך ורק שאלות של חלוקה, כפי שאמרתי קודם, רובן נותן לשימון או שימון נותן לרובן. אבל הם אך ורק דואגים לצדק, הם אך ורק קובעים את החלוקה הפנימית של העוגה, הם לא משפיעים על היעילות. למה הם לא משפיעים על היעילות? משום שלא משנה איזה כלל משפטי אנחנו נקבע, אנשים בינם לבין עצמם, אנשים יגיעו להסדר היעיל יותר. למה? בדוגמה שנתתי פה, אני חוזר עוד פעם לרכבת ולמסילה, למסילה של הרכבת בשדה תבועה. נאמר שהעלויות של השריפה הם 200. העלויות של השריפה הם באמת משהו גבוה, זה 200. העלויות של עברת המסילה הם 100, והעלויות של צמצום של את החיטה זה 80. זה תרחיש אחד שאני כתבתי פה. עכשיו, הכלל המשפטי יכול להיות שבעל הרכבת חייב, או שבעל החיטה חייב. מה זאת אומרת בעל החיטה חייב? שבעל הרכבת פטור מלשלם על שריפות, ואז בעצם יוצא שהשריפה היא על בעל החיטה. הנזק של השריפה הוא נופל על בעל החיטה. אז קוז טוען שזה לא כל כך משנה, זה לא כל כך משנה מה הכלל שנקבע. מבחינת הגדלת העוגה. הגדלת העוגה אומרת במקרה הזה, מה הגדלת העוגה, מה היא רוצה שיקרה פה? צמצום החיטה, נכון? משום שזה עולה 200 וזה עולה 100, וברור שזאת האפשרות הכי זולה לצמצם את החיטה. אז הגדלת העוגה אומרת שבואו נצמצם את החיטה. אומר קוז, זה מה שיקרה. למה זה מה שיקרה? אפילו אם אנחנו נחליט שבעל הרכבת נושא באחריות, עדיין מה שיקרה בסוף זה לא שהוא יזיז את המסילה שלו, אלא שבעל החיטה יצמצם. למה זה יקרה? מה? הוא יבוא לבעל החיטה וישלם לו, תקשיב לי. לך זה עולה 80, אני אשלם לך 90, 99 אני אשלם לך, עדיין משתלם לי לשלם לך 99 ולא להעביר את המסילה. אז משתלם לי לשלם לך, וזה יותר יעיל מבחינתי מאשר להעביר את המסילה, ולכן התוצאה תהיה שבעל החיטה יזיז את החיטה, ולא שבעל הרכבת. ואם זה הפוך, אז אותו דבר. זאת אומרת, אם עלות העברת המסילה היא 80, אם עלות העברת המסילה היא 80, ועלות צמצום החיטה היא 100, ונאמר שהמשפט לא קובע אחריות נזיקית על בעל הרכבת, למרות שברור שהדבר יעיל פה זה לקבוע את האחריות הנזיקית על הרכבת, נכון? משום שאנחנו רוצים לגרום לו להעביר את המסילה, זה יותר זול שהוא יעביר את המסילה, אבל זה לא משנה. עוד פעם, גם אם דיני נזיקין לא יקבעו אחריות על הגיצים, עדיין בעל החיטה יבוא ויאמר לו, תקשיב, אני מבקש ממך שאתה תעביר את המסילה ואני אפצה אותך, אני אתן לך 90, אני אתן לך 99, זה עדיין משתלם לי, משום שלי זה עולה 100 לצמצם את החיטה, והשריפה בכלל עולה לי 200. אז לכן בכל מקרה אנחנו נגיע לתוצאה היעילה. זה הטענה שלו. אלא שכפי שאמרתי זה נכון בעולם אידיאלי. מה זה עולם אידיאלי? עולם אידיאלי זה עולם שאין בו עלויות עסקה. בעולם שאין בו עלויות עסקה, הכלל המשפטי לא נצרך להגדלת העוגה ורק משפיע על חלוקתה. זה המצב בעולם שאין בו עלויות עסקה. בעולם כזה... מה הכוונה שאין בו עלויות עסקה? שהצדדים פשוט מדברים ביניהם, זה לא עולה להם כסף, עצם זה שהם מדברים ביניהם, אני פשוט ניגש אליו וסוגר איתו חוזה, והחוזה הזה הוא חוזה תקף משפטית, ובית המשפט יאכוף אותו ואין על מה להתלבט בו, ולכן ברור שאנחנו נעשה, אנחנו נגיע לתוצאה יעילה. בעולם אמיתי הרבה דברים גורמים לזה שבפועל העסקה היעילה הזאת בין שני הצדדים לא תתממש. למה היא לא תתממש? כי... למשל כי בעל הרכבת צריך לנהל מסע ומתן לא עם בעל שדה אחד אלא עם הרבה מאוד בעלי שדות, ולנהל מסע ומתן עם גורמים מרובים זה משהו שהוא קשה,
הוא צריך לעבור מול כולם ולנהל איתם מסע ומתן ולהביא עורך דין, וזה עולה כסף וזה מסובך, וזה גם מייצר בעיות סחטן, כי בעל השדה האחרון פתאום יכול לדרוש המון, כי עכשיו הכל תלוי בו, כל העסקה היעילה הזאת תלויה בו, ולכן בעל השדה האחרון יכול להיות לייצר בעיית סחטן, וכישלי שוק, בעיות מידע, טעויות פסיכולוגיות, כי כל הדבר הזה זה כמובן בהנחה של התנהגות רציונלית של אנשים. לכן העולם האמיתי, הלא קוזיאני, בפועל דיני הנזיקין יש להם תפקיד חשוב מאוד, שהם יכולים להגדיל את העוגה או להקטין אותה. קוז הצביע על זה שבעולם התיאורטי שהוא מדמיין, אז דיני נזיקין היו יכולים לא להשפיע על ההגדלה של העוגה, אלא אך ורק להשפיע על המצב החלוקתי, אבל בעולם האמיתי דיני נזיקין בהחלט יכולים להשפיע גם על הגודל של העוגה. קצת בבא קמא, אתנחתא של בבא קמא. רמת שמירת נזיקין בהלכה. רמת השמירה, כידוע בבבא קמא יש לנו שתי רמות מרכזיות של שמירה, מה הן? שמירה פחותה ושמירה מעולה. מה רמת השמירה בלשון, בדוגמאות של הגמרא, שמירה פחותה זה גדר שיכולה לעמוד ברוח מצויה, שמירה מעולה זה גדר שיכולה לעמוד ברוח שאינה מצויה. מה רמת השמירה הרווחת של בבא קמא? שמירה פחותה. שמירה פחותה זה מה שנפסק, לפי מה שנפסק להלכה, זה הדין בשור מועד, וזה הדין בשן ורגל ובור ואש, שם זה שמירה פחותה. יש לנו את החריג האחד והיחיד של שור טעם לרבי יהודה שנפסק להלכה, ששם חייב בשמירה, ששם רק שמירה מעולה פותרת אותו, והמגיד משנה מחדש שאפילו שמירה מעולה לא פותרת, שהאחריות היא מוחלטת. אני חושב שיש כמובן הסברים שונים לדין הזה, שבדרך כלל צריך שמירה פחותה, אבל בשור טעם צריך, זה איזשהו מקרה מאוד חריג של שמירה מעולה. גישה, אני חושב, הרבה פעמים שמסבירים, זה שמה זה אומר שמירה פחותה? שמירה פחותה זה אומר שאתה חייב, כי אתה חייב מוסרית, זה בעצם סוג של צדק מתקן, כי אתה פשעת, אתה לא שמרת אפילו את השמירה הפחותה. אפילו שמירה פחותה לא שמרת, אז אתה באמת פושע, אתה באמת לא בסדר, ולכן אתה חייב על נזקים שקרו. כשאני שומר שמירה מעולה, זה כבר משהו אחר. שמירה מעולה זה אומר שאני לא מחייב אותך על זה שאתה היית לא בסדר, אלא מה? על מה אני... מה? על עצם זה שזה שלך, עצם זה שממונך הזיק, אתה חייב, אלא אם כן אתה תשמור שמירה מעולה, ואז אונס רחמנא פטרי, משהו כזה. אבל אנחנו רוצים לחייב אותך על עצם זה שממונך הזיק, אולי בגלל שזה רצון לתמרץ, למנוע נזק, כמו שהגמרא בדף ט"ו אומרת, כי יחידלין רמי רחמנה, וקנצי רחמנה כי יחידלין תרי לתורי, למאן דאמר פלגניסקא קנסה. אז בקיצור, זה איזשהו מקרה חריג שאנחנו מחייבים אותך, לא על האשמה המוסרית שלך, על עצם זה שהשור שלך הזיק, ומתוך רצון לתמרץ אותך לשמור על השור במקרה המסוים הזה של שור תם. בסדר, זה ניתוח, בסך הכל הוא ניתוח טוב ואפשרי. ברמב״ם לכאורה קצת לא ככה, לא נשמע ככה, משום שהרמב״ם שפוסק את כל הדברים האלה להלכה, אבל ברמב״ם, לפחות הרבה אחרונים דייקו מהרמב״ם בתחילת הלכות נזקי ממון, כל נפש חיה שהיא ברשותו של אדם שהזיקה, הבעלים חייבים לשלם שהרי ממונה מזיק. אז אם הרמב״ם אומר את הדבר הזה ככלל גורף על נזקי ממון, אז הוא אומר שהמחייב של נזקי ממון זה עצם זה שממונו הזיק. לא כפי שהצגתי את זה קודם, על הפשיעה המוסרית בהתנהגות. והרמב״ם במורה, בקטע ששמתי פה, המצוות שמנינו, כולם בשביל להסיר עוולות או למנוע נזקים, וכדי להמריץ מאוד למנוע נזקים, מחייבים אדם בכל נזק הנגרם על ידי רכושו, או כתוצאה ממעשהו, שהאדם יכול להקפיד ולשמור עליו שלא יזיק. לכן חויבנו בנזקים שבהמותינו גורמות, כדי שנשמור עליהם. כן, אש ובור וכולי. אז הרמב״ם מדגיש שתדע לך שהחיוב שלנו על המעשה, אנחנו חייבים לא בגלל שהיינו לא בסדר, אלא התורה בחרה לחייב אותנו על נזקים שהרכוש שלנו עושה, כדי לתמרץ אותנו לשמור עליו. והמטרה היא לתמרץ, לשמור. זה המטרה של התורה מחייבת על עצם זה שממונו הזיק, כדי לתת לך את האינסנטיב, את התמריץ, לשמור. כמה לשמור? ולמה דווקא שמירה פחותה? אז לפי זה יש עדיין מקום לחשוב עוד. ויש מקום להציע, חלקכם, כמו שאמרתי קודם, אז גם פה חלקכם כבר שמעתם את זה ממני השנה, שיכול להיות שהדבר הזה קשור לנושאים שדיברנו עליהם.
שמירה פחותה, הגמרא בדף ממה היא מקבילה אותה לשמירה של שומר חינם. שמירה של שומר חינם אומרת הגמרא במציאה צדיק ד' והתוספות בבקם הקף ג' מיישמים את זה על שמירה בנזיקין. שמירה של שומר חינם, ההגדרה שלה זה שמירה כדנטרי אינשי. מה זה כדנטרי אינשי? כמו שאנשים שומרים, מה הכוונה כמו שאנשים שומרים? כמו שאנשים שומרים על מה? על דברים של עצמם, נכון. כמו שאנשים שומרים על הדברים של עצמם. שומר חינם צריך לשמור, כשאני שומר חינם של מישהו, אני צריך לשמור על הדברים שלו כמו שאני שומר על הדברים של עצמי. ואם אני מיישם את זה בנזיקין, זה אומר שכמה אני צריך לשמור על השור שלי שלא יזיק את החיטה שלך, כמו שאני שומר על השור שלי שלא יזיק את החיטה שלי. ככה אני צריך לשמור אותו שלא יזיק את החיטה שלך. זה בעצם המודל של שמירה פחותה. כמה אני צריך לשמור את השור שלי כדי שלא יזיק את החיטה שלי? אני עכשיו נמצא בעולם שביני לבין עצמי. יש לי שור ויש לי חיטה. כמה ראוי שאני אשמור על השור שלי כדי שלא יזיק את החיטה שלי? מה? כן, אבל כמה, מה הגיוני? מה? הדבר הגיוני זה לבדוק את התוחלת נזק, נכון? הדבר הגיוני זה לבדוק, להשוות כמה סיכוי יש הוא יעשה נזק. אם הוא יעשה נזק, מה יהיה גודל הנזק? וכמה עולה לי לשמור עליו? מה זאת אומרת כמה עולה לי לשמור עליו? כמה עולה לי לבנות גדר? או כמה עולה לי שהוא לא יסתובב פה אלא יהיה במקום אחר? ואני אמנע ממנו את הפעילות הזאת של להסתובב חופשי שהיא בסך הכל פעילות מועילה. אז אני אשווה בין העלויות לבין הנזקים ואני אקבל את החלטה הרציונלית. עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד מאוד מזכיר את מה? יוצא ששמירה פחותה בעצם מאוד מזכירה את נוסחת הנד. עכשיו, אני לא בטוח שאחד לאחד, משום שנוסחת הנד, כפי שאמרתי קודם, זה מספרים גדולים. פה כמה אדם היה משקיע, זה שונה כי זה מספרים קטנים, אז הוא צריך לחשוב עד כמה הוא אוהב סיכון או שונא סיכון. אבל זה בגדול משהו ברוח הכללית של נוסחת הנד. שמירה פחותה זה בגדול ברוח הכללי של נוסחת הנד, שאנחנו רוצים לתמרץ, אנחנו רוצים שהכלל המשפטי בצורה ישירה יתמרץ שמירה יעילה ולא יתמרץ שמירה לא יעילה. לעומת זאת, יש לנו מצבים בבבא קמא שבהם אנחנו באמת בחרנו דווקא להטיל אחריות מוחלטת. אחריות מוחלטת, בריאה כלכלית, אחריות מוחלטת זה אומר שאני מחליט שבכל מקרה אתה תיסה בנזק, ואתה תהיה זה שמחליט להשקיע, כמה שהוא משקיע בלמנוע אותו, משום שאם יקרה נזק זה עליך. עוד לפני שאני מציץ בדברים האלה, גם מצבים שבהם בבבא קמא אומרת שפלוני מסוים פטור מנזיקין, כאשר הגמרא אומרת שאין חיוב נזיקין במצב מסוים, אז זה גם כלל כזה, משום שאנחנו אומרים, תקשיב, אני לא יודע כרגע מה יעיל ומה לא, אבל אני מחליט שאחריות עליך, אתה תשקיע כדי למנוע את הנזק. ויכול להיות ששווה לך להשקיע כדי למנוע את הנזק, משום שאולי אתה מונע נזק הזול, ותשקיע בצורה הגיונית כדי למנוע נזקים, הרי הניזוק גם יכול לשמור על עצמו ולהשתדל למנוע נזקים. אבל פה הדוגמאות שנתתי פה הן דוגמאות שלא לא ממוקדות בניזוק, אלא במזיק. זאת אומרת, מקרים שבבא קמא אמרה שחייב. איזה מקרים? אז צריך לחשוב על כל אחד מהמקרים האלה. אדם המזיק לפי הרמב"ן חייב באונס גמור. אפשר לחשוב על הסברים שונים, מן הסתם כולכם שמעתם הסברים שונים ללמה זה. יכול להיות שאולי במקרה של אדם המזיק יותר קשה לנו להחליט איזה התנהגות היא יעילה ואיזה התנהגות היא לא יעילה, ויותר יעיל ללכת במודל השונה של מונע הנזק הזול. שהאדם יש לו את היכולת בצורה הכי זולה לדעת במקרה ספציפי מסוים, האם כן ללכת פה או לא ללכת פה, והוא יכול לשמור על עצמו בצורה הכי טובה, ולכן אנחנו, הכי יעיל לנו להגיד, תקשיב, מה שאתה עושה זה תמיד יהיה באחריותך, משום שאתה מונע נזק הזול, ואתה תחליט באיזה פעילויות כן להתעסק ובאיזה פעילויות לא להתעסק. אז זה לגבי אדם המזיק לרמב"ן. שור מועד לרבי אליעזר זה משהו קצת אחר, זה שור שאנחנו, שור, לפי רבי אליעזר ששור מועד חייב באחריות גמורה, תלוי בשיטות של הראשונים, אבל שם זה יכול להיות שזה סוג של פעילות שהיא לא רצויה, אנחנו לא, בעיקרון הבעל חיים הזה הוא לא ממש לגיטימי בעינינו, אנחנו לא רואים בהחזקה שלו דבר רצוי, אנחנו רואים שכל עוד הוא אצלך, תקשיב, אתה תחליט משום שכל הנזק שיצא ממנו זה עליך, ולכן אתה תחליט כמה שווה לך לשמור. שור תם לרבי יהודה, אז בכל מקרה מעלה הסברים, מעלה שאלות, לא נכנס לזה עכשיו. אוקיי, אז עד כאן לגבי דיני נזיקין והיכולת שלהם להגדיל את העוגה. ועכשיו שאלות שקשורות לחלוקה של העוגה. איזה כללים מנחים אותי כאשר אני רוצה לחלק את העוגה? משום שכפי שאמרתי, דיני נזיקין מחלקים את העוגה, הם בוודאי מחלקים את העוגה, הם מעבירים כסף מאחד לשני, ולכן אני צריך לחשוב
איזה שאלות משמעותיות בחלוקה של העוגה. עכשיו השיקול הראשון זה השיקול שפתחנו בו, זה צדק מתקן. אם אני חושב שזה צודק שכאשר ראובן הזיק לשמעון, ששמעון ישלם, זה החלטה החלוקתית. זאת אומרת, צדק מתקן גם משפיע על החלוקה, זה צודק שכסף יעבור מראובן לשמעון עכשיו, משום שהצדק המתקן מורה שהוא צריך לשלם לו. אוקיי, בסדר, זה שיקול שהוא בוודאי, יש לו גם השפעה חלוקתית. שיקול נוסף שיש, או לפחות אפשר לטעון לו בהקשרים מסוימים, שלפעמים אנשים חושבים שיותר צודק שהמזיק יישא בנטל מאשר הניזוק. לא בגלל שהמזיק היה לא בסדר, אלא בגלל שהמזיק הוא מזיק. וזה קשה, לא יודע, קשה בדיוק לטעון ולהסביר, זה יותר משהו של אינטואיציה, אבל אנשים חושבים מי אמר לך, נדמה לי שעם שיעור א' דיברתי על זה פה בתחילת השנה, להבדל הבסיסי בין נזיקין לעונשין, שבנזיקין הנזק הוא דבר נתון, ואנחנו צריכים בכל מקרה להחליט מי עדיף שיישא בו, המזיק או הניזוק. ויש כאלה שחושבים, פשוט יותר צודק שהמזיק יישא בנזק מאשר הניזוק. למשל זה יכול להיות עוד הסבר לרמב"ן, למה לפי הרמב"ן אדם המזיק חייב בנזק גמור, משום שאת הנזק הזה הוא עשה בעצמו, וחושבים שיותר צודק שהמזיק יישא בנטל מאשר הניזוק. לא, בלי שום קשר לאשמה, פשוט כהכרעה חלוקתית, הייתי מעדיף שאף אחד לא יישא בנזק, הייתי מעדיף שיפול כסף משמיים ויפצה, אבל אם אני צריך להחליט מי מבין השניים האלה יישא בנזק, יותר צודק שזהו מאשר הניזוק. שיקול מספר 3, מי שמרוויח מפעילות יישא בעלות של הנזקים של הפעילות. זה שיקול של הוגנות, זה שיקול של הוגנות חלוקתית, שכאשר יש פעילויות מסוימות, שהן בסך הכל פעולות ראויות וטובות, אבל הן ראויות וטובות אבל לאנשים מסוימים, אנשים מסוימים מרוויחים מהם יותר מאשר אנשים אחרים. שיקול של צדק חלוקתי שאומר שצודק שמי שעוסק בפעילות מסוימת יקבל גם את העלויות שנובעות ממנה. האמת שאפשר לטעון שבעצם המושג של ממונו שהזיק עונה על ההגדרה הזאת. היינו, יש לך בהמה, יפה מאוד, זה דבר טוב, בהמה זה דבר טוב ומועיל, אבל אם יש לך בהמה ואתה מרוויח מזה שיש לך בהמה, אז צודק שאתה גם תיסע בעלויות שנובעות מזה שיש לך בהמה, ולכן אתה תיסע בנזקים שלה. בהקשר יותר ממוקד, הדין של מזיק ברשות. מחלוקת הנעים בדף למד, אבל מי שאומר, מה שנפסק להלכה, שמזיק ברשות, כל אלה שאמרו חכמים שמותרים לקלקל ברשות הרבים, אם נוצר נזק חייבים לשלם, לפי הגישה הזאת. אז זו סברה שהיא מאוד ברורה. תקשיב, זו פעילות רצויה, אנחנו החלטנו להתיר לך את זה, אתה ממש בסדר בזה שעשית את זה, אתה מזיק ברשות, זה ממש החלטה שזה לגיטימי לעשות את הדבר הזה, אבל נדמה לי שמאוד אינטואיטיבי לכולנו, שמי צודק שיישא בעלויות שיוצאות מזה? אתה זה שמרוויח מהדבר הזה בעיקר, בזה שאתה מוציא דברים לרשות הרבים. תדע לך שהתג מחיר שמצורף לזה, זה שאם נוצר נזק, אז אתה צריך לשאת בעלויות שלו. עכשיו אנחנו לא תמיד אומרים את זה, משום שעל שן ורגל ברשות הרבים אנחנו לא אומרים ככה. שן ורגל ברשות הרבים, הבהמה שלי מסתובבת ברשות הרבים, ואני לא אומר שאני מרוויח מזה שהיא מסתובבת, ולכן נכון שאני אשא בעלויות. שם אנחנו מבינים שזה ימנע את הפעילויות, שם אנחנו אומרים שהיא תוכל להסתובב ברשות הרבים חופשי, אם אני ידע שאני לא אצטרך על כל צעד ושעה לשלם נזק, אבל כשאתה מוציא דברים לרחוב, אז כן, תדע לך שאתה מרוויח מזה, ותדע לך שצודק שאתה תישא בעלויות של הנזקים. דוגמאות מהעולם המודרני, לא מההלכה, לדבר הזה, זה שתי דוגמאות בולטות, אני חושב, מעולם המשפט. אחת, אחריות המוצרים פגומים. חברה מייצרת מוצרים והמוצרים לפעמים פגומים ויכולים לייצר נזק, והחוק קובע אחריות מוחלטת על מוצרים פגומים, שהיצרן נושא בנזק על מוצרים פגומים שהוא יצר, גם אם לא הוכחה רשלנות. זאת אומרת, זה בגדול לא הרצאה במשפט משווה, אבל דיני הנזקין המרכזיים בעולם, במדינת ישראל למשל, מבוססים על עוולת הרשלנות. עוולת הרשלנות מחייבת להוכיח שבן אדם מתנהג בצורה לא סבירה. בית המשפט צריך להחליט האם האדם הזה יתנהג באופן שהאדם הסביר לא היה עושה. זה סעיף 35 לפקודת הנזיקין שמחייב את בית המשפט להחליט איך האדם הסביר היה מתנהג. אם האדם מתנהג לא כמו האדם הסביר, אז זה נקרא רשלנות. אבל יש מצבים שבהם לא מחייבים לפי עוולת הרשלנות, אלא מחייבים באחריות מוחלטת. אחד מהם זה אחריות המוצרים פגומים. חברה יצרה מוצרים פגומים, לא בודקים אם היא הייתה רשלנית או לא, אלא צריכה לשאת בנזקים על מוצרים שהיא פיתחה. למה זה?
לשמור על הבטיחות אם היא תיסע באחריות, אבל בהחלט אפשר להפעיל פה את השיקול הזה של צדק חלוקתי ולומר שמכיוון שהיא מרוויחה מהפעילות הזאת, אז לכן נכון שהיא מראש היא תדע שהיא גם נושאת בעלויות שלה. דוגמה אחרת, דוגמה ישראלית, שהיא דבר מאוד משמעותי במשפט בישראל, זה על נזקי גוף בתאונות דרכים. חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים קובע שנזקי גוף בתאונות דרכים אין שום משקל לשאלת האשמה. האם הנהג נהג ברשלנות פושעת, באיזושהי צורה, זה לא משנה מה, זה בכלל לא משנה מי פגע במי, האם האוטו של א' פגע בב' או ב' פגע באלף, אין שום משקל לדבר הזה. יש כללים מאוד מאוד ברורים בחוק, או לפחות אמורים להיות מאוד ברורים, מי אחראי לשאת בנזקים של נזקי גוף, והאחריות היא מוחלטת. מתוך ציפייה שבפועל, מכיוון שנזקי גוף זה נזקים מאוד מאוד כבדים כלכלית וקשה לעמוד בהם, והציפייה היא שמי בפועל יישא בעלויות של נזקי גוף בתאונות דרכים? ביטוח חובה, מדינת ישראל חוקקה החוק של ביטוח חובה, שכל אדם שיש לו רכב, אסור לרכב הזה לנהוג אם אין ביטוח חובה, והביטוח החובה מכסה את העלויות של נזקי גוף של אנשים שנוסעים ברכב בתאונות דרכים. ובגלל שאת הנזקים האלה מכסה הביטוח, אז לכן השיקול של האשמה ירד לגמרי מהתחום הזה. עד כדי כך שגם אם רכב לא מבוטח פגע בהולך רגל, אז את מי ההולך רגל הזה יתבע לנזקים שלו? הוא יתבע גוף שנקרא קרנית. קרנית זה גוף שכל החברות ביטוח מחויבות על פי חוק להפריש לו, לא זוכר כמה אחוזים מההכנסות שלהם, בשביל שיהיה ביטוח לאנשים שנפגעו מרכב לא מבוטח, ושאין להם את מי לתבוע, אז הם מקבלים כסף מקרנית. אבל הביטוח חובה בעצם אומר שאת הנזקים שיש מנזקי גוף בתאונות דרכים, אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים רכבים, אנחנו רוצים שיהיו רכבים שמסיעים אותנו חופשים ממקום למקום, והרכבים האלה עושים נזק, והנזקים האלה הם כבדים יותר מדי, בשביל, אי אפשר להפיל אותם לא על המזיק ולא על הניזוק, זה לא, ולכן זה לא משנה לי מי מזיק ומי ניזוק. אני חייב שהנזקים האלה ייפלו על הקבוצה, על הכתפיים של קבוצה. על איזה קבוצה הוגן להטיל את הנזקים של תאונות דרכים? מי הקבוצה הזאת? מה? בעלי הרכבים. לא הנהגים אלא בעלי הרכבים. בעלי הרכבים מחויבים בביטוח של הרכב שלהם, משום שבעלי הרכבים הם אלה שהכי נהנים מהקטע הזה שיש לנו רכבים במדינה. הם הכי נהנים מהסיפור הזה, ולכן צודק שהם יישאו בעלויות האלה. אפשר לחשוב גם לשיטה אחרת, אפשר לחשוב שזה יתחלק בין כלל המדינה, שזה יהיה פשוט במימון ממלכתי. ההחלטה היא שזה לא יהיה מימון ממלכתי, אלא מימון של, בעלי הרכבים. זה עוד ביטוי לעיקרון הזה בישראל. אז זה לגבי שיקול 3. שיקול 4 שיעיל שהניזוק, לפעמים יש שיקול של יעילות שהניזוק יקבל פיצוי, משום שאנשים יותר יוכלו לעשות פעילויות כאשר הם יודעים שהם מוגנים על הפעילויות שלהם. אבל אני ממוקד עכשיו במספר 5. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על צדק חלוקתי, אנחנו חושבים יותר על שאלות חברתיות, לא על שאלות של, זאת אומרת, רוב השאלות שדיברתי עליהן עכשיו הן שאלות שבכל זאת קשורות להקשר המקרי שיש פה בין המזיק והניזוק, למה חלוקתית יותר צודק שהוא יקבל והוא יקבל ולא הוא. דרך כלל כשאנחנו מדברים על צדק חלוקתי זה במבט חברתי רחב יותר, עשירים ועניים, איך אנחנו מחלקים את העוגה בחברה. עכשיו, רוב העיסוק בשאלות של חלוקה צודקת בראייה חברתית הם לא סביב דיני נזיקין, הם סביב איזה דינים? מה? דיני מיסים, דיני רווחה, נכון? הקצאת משאבים ממשלתית לטיפול באוכלוסיות מוחלשות, מה, כמה נכון לתת להם, כמה לא נכון לתת להם. גם בהקשרים אחרים, כמו שכר מינימום, או שזה יותר קרוב לעולם המשפט הפרטי, אז גם שמה, אבל זה לא שדיני נזיקין הם ככה המוקד המובהק. האם נכון שאולי בכל זאת דיני נזיקין יאמרו את שלהם גם בשאלות של צדק חלוקתי במובן הרווח הזה, במובן החברתי, האם נכון שדיני נזיקין תהיה להם איזושהי אמירה בדבר הזה? הרבה אומרים שלא, זה לא תפקיד של דיני נזיקין, זה לא המקום שלהם, וזה עמדה לגיטימית, שדיני נזיקין לא אמורים לעסוק בזה. עכשיו, לא רק שזה עמדה לגיטימית, אם דיני נזיקין יחליטו שבואו נחייב יותר עשירים בנזיקין לעניים, וניתן כל מיני פטורים וקולות לעניים, זאת אומרת שכאשר באים אליי צדדים למשפט, אני צריך לבדוק מי מהם עשיר ומי מהם עני, ולהתחשב בזה בפסיקה, זה, שזה מה שהתורה אסרה לעשות, נכון? ודל לא תהדר בריבו, זה יהיה דבר באמת לא צודק. זאת אומרת, קל להבין את ההיגיון של התורה, כאשר היא מזהירה אותנו מלעשות את זה. זה איזשהו סנטימנט של השופט,
או של הדיין, אבל זה לא משהו שהוא באמת צודק במקרה פה, וזה נותן תמריצים לא ראויים לעניים, זה גם מאוד אקראי, זה מאוד לא, זאת אומרת, זה לא באמת תיקון ושינוי של המצב החברתי, במקרה פלוני נפל, לא יודע, אני אדם עשיר, במקרה מישהו עני הזיק לי, אז אני לא זכאי פתאום לפיצוי, זה משהו שהוא מאוד אקראי, וזה לא השיטה באמת לפעול במסגרתה. אבל לגמרי להתעלם מהשיקול החברתי, אז יש טענות די כבדות משקל, שאומרות שהדבר הזה גם בו יש בו איזשהו עיוורון וקצת, אפילו קצת תרמית. זאת אומרת, המבט הקלאסי של דיני נזיקין, שהצגתי אותו עכשיו, אומר, תקשיב, דיני נזיקין לא מתעסקים בשאלות חברתיות, הם לא מתעסקים בשאלות של צדק חלוקתי בחברה במבט כללי. דיני נזיקין מקבלים את ה... זאת אומרת, מבחינת מה שקראתי קודם, הצדק מחלק, איך לחלק את הטובין בחברה, אז איך לחלק את הטובין בחברה שלנו, בין עשירים ועניים, זה לא התפקיד של דיני נזיקין. כל חברה תחליט, האם היא רוצה להיות חברה, לא יודע, יותר, עם יותר פערים חברתיים, עם פחות פערים חברתיים, דיני נזיקין מקבלים את החברה כפי שהיא, התפקיד שלהם זה שכאשר יש מקרה של נזק, הם צריכים להשיב את המצב לקדמותו. זה התפקיד של דיני נזיקין, של תשלומי נזיקין, אחרי שהוא מוחלט שיש חיוב בנזיקין, אז התפקיד של תשלומי נזיקין זה להשיב את המצב לקדמותו, ולכן אם היית עשיר, אז להשאיר אותה לרמת העושר שהיה לך קודם, ואם היית עני, אז להחזיר אותך לאותה מצב שהיית בו קודם. הם אמורים להיות עיוורים לשאלה האם זה צודק שהוא עשיר והוא עני, זה לא משנה, הם אמורים להתעלם מהדבר הזה לגמרי. ויש טענות שאומרות שהגישה הזאת, לא רק שהיא, מה שקראתי פה, לא רק היעדר פרוגרסיביות, זאת אומרת, פרוגרסיביות זה גישה אני יותר מתכוון לפרוגרסיביות במובן של היחס לדיני, בדיני מיסים. פרוגרסיביות בדיני מיסים אומרת שככל שאתה מרוויח יותר, אז אתה משלם יותר מס, לא רק מספר יותר גדול של מס, אלא גם אחוז יותר גבוה של מס. גישה רגרסיבית זה גישה שאומרת שככל שאתה עני יותר אז יותר מההון שלך הולך על מס. מה שאני אומר פה זה שדיני נזיקין כאלה, הטענה שלהם זה שלא רק שהם לא מקדמים שוויון, אלא הם גם מעצימים אי שוויון. נעזוב את המילים הלועזיות פה, לא רק שהם לא מקדמים שוויון, אלא הם גם יכולים להעצים אי שוויון, הם יכולים להגדיל את הפערים. למה דיני נזיקין יכולים להגדיל את הפערים? לכאורה הם רק משיבים את המצב לקדמותו, הם לא מגדילים את הפערים. אז אני אתן פה שתי דוגמאות של באמת ביקורת שיש של דיני נזיקין בהקשר הזה. דוגמה אחת היא קשורה לסיפור של בתשלומי נזיקין, בעיקר על נזקי גוף. ההתמקדות של דיני נזיקין בכושר ההשתכרות של האדם. חבר'ה שלומדים אצלי עכשיו פרק החובל, אז אנחנו עוסקים בזה בכמה הקשרים, נגענו בזה, ואני חוזר על הדברים. כאשר דיני תשלומי נזיקין שמים משקל רב על כושר ההשתכרות של האדם, זה אומר שעל אותו נזק גוף, אדם שמרוויח הרבה, יקבל פיצוי הרבה יותר גדול מאשר אדם שמרוויח מעט. משום ש... הוא נפגע מטה לחמו, אבל מטה לחמו הרבה יותר שווה הרבה יותר כסף מאשר מטה לחמו של איזה. זה המשמעות של לקבוע דיני נזיקין על פי רמת ההשתכרות. עכשיו, מה זה עושה לפערים? קודם כל סתם נגיד, על פי כלל כזה, נגיד נשאל ברמה מגדרית, האם כלל כזה הוא יותר טוב בממוצע לגברים או לנשים? דיני נזיקין ששמים יותר דגש על כושר ההכנסה של האדם, לעומת דיני נזיקין ששמים דגש על היבטים אחרים. אז מבחינת למשל שוויון בין גברים ונשים, או המאזן בין גברים ונשים, ברור של לשים יותר משקל על כושר ההשתכרות, כן, זה בהחלט כלל שהוא פרו גברי יותר. דיני נזיקין מכווינים התנהגות, כפי שאמרתי, הם מעודדים פעילויות מסוימות בהתאם ומתמרצים בעד או נגד פעילויות מסוימות לפי העלויות שלהם. אם אני רוצה לבנות מפעל שיש פוטנציאל שהוא יהיה מפעל מזהם, אני יודע שיכול להיות שיתבעו אותי בתביעות נזיקין, משום שיכול להיות שיהיו אנשים שיחלו בסרטן באזור של המפעל שלי. איפה יותר כדאי לי לבנות את המפעל הזה? האם ליד שכונת יוקרה או ליד שכונת עוני? מה התשובה? שכונת עוני הרבה יותר כדאי לי, נכון? כי גם אם יהיו תביעות נזיקין, אז הם יעלו לי הרבה פחות.
איפה כדאי שהרכבים של החברה שלי יותר יסתובבו, כאשר אני יודע שיכול להיות שיהיו תאונות דרכים כאלה ואחרות. זאת אומרת, הדברים האלה זה נשמע, כשאני מנסח את זה כבר ככה, זה נשמע צורם, אבל זה לגמרי דברים מהעולם האמיתי. חברות בהחלט יכולות לעשות את השיקולים האלה, שכדאי להם לבנות את זה פה, משום שגם אם יהיו נזקים זה יהיה הרבה פחות, משום שככל שדיני הנזקים יותר מתמקדים בכושר ההשתכרות של אנשים, ככה יש להם יכולת להגדיל פערים ולהגדיל אי שוויון, כי למשל, אם אנחנו יותר מתמרצים לבנות מפעלים מזהמים ליד שכונות עוני, אז מבעילה ברור שאנחנו פוגעים בעניים, אנחנו מעודדים לעשות את הדברים המסוכנים באזור של העניים. דוגמה, הקשר אחר, אנשים משלמים ביטוח בשביל לפתור מראש בעיות של נזיקין, אז אנשים משלמים ביטוח, ויש שני סוגים מרכזיים של ביטוח. ביטוח יכול להיות ביטוח אישי או ביטוח אחריות. ביטוח אישי זה ביטוח שאני מבטח את עצמי מפני נזקים שיגרמו לי, והביטוח יחסה את הנזקים שנגרמים לי. ביטוח אחריות זה ביטוח שאני מבטח את עצמי אם אני אתבע בנזיקין, אם אני אפגע במישהו אחר, אז הביטוח ישלם ולא אני. ככל שאנשים, שהרבה מדיני הנזיקין או מהמציאות הנזיקית במדינה כוללת יותר ביטוחי אחריות ולא רק ביטוחים אישיים, למשל כמו שדיברתי קודם במסגרת הפיצויים לנפגעים ודרכים, אבל ככל שאנשים משלמים יותר על ביטוח אחריות, ביטוח אחריות, מה הוא עושה ליחסים בין עניים ועשירים? אם הוא מפלה לרעה? העשירים והעניים שניהם יכולים לעשות נזק באותה מידה, שניהם יכולים לעשות נזק לאדם האקראי שהם עוד לא יודעים מיהו. גם האברך הכי דלפון שקונה לעצמו רכב שבאמת לא שווה בכלל לבטח אותו, רכב שלא שווה להשקיע בכלל בביטוח שלו, אבל יש ביטוח שכל אחד שנח בראשו יעשה. איזה ביטוח? ביטוח צד ג' כל אחד יעשה. למה כל אחד יעשה ביטוח צד ג'? משום שגם הרכב הכי זול שיש לי יכול לפגוע ברכב יוקרה הכי יקר. ולכן בעצם יוצא שככל שאנשים משלמים ברמה רחבה ביטוחי אחריות, אז יוצא שבעצם מי מממן את הנזקים של העשירים? הביטוחי אחריות הם יותר יקרים בגלל העשירים, אבל מי שמשלם אותם זה העניים והעשירים שווה ושווה. אז יוצא שבעצם העניים מממנים את הנזקים של העשירים. ולכן אנחנו רואים שדיני נזקים יש להם כוח דווקא להעמיק פערים חברתיים, ולא רק, לא רק שהם לא עוזרים אליו, יש להם גם יכולת לפעמים להעמיק את הפערים, ולכן יש לנו מחשבה, האם אפשר לעצב דיני נזיקים שיש להם יותר אוריינטציה שתורמת לשוויון חברתי בהקשרים האלה. דוגמה שעסקתי בה בפרק בחובה לאחרונה עם הכיתה שלי, זה בהקשר של נזקי גוף. אני לא אכנס עכשיו לכל הדיון, אבל בגדול התשלומי נזק שיש להם בפרק החובה, יש להם יותר מתן משקל לגוף באשר הוא, ולא רק כמכשיר להסתכלות, משום שהיד של אדם משמעותית כיד. אני חושב שזה משהו שלמדו אותו מתוך הסיפור של עין תחת עין, והרחיבו אותו למבט יותר כללי על פיצוי לנזקי גוף, לא רק במקרה של אדם שחובב, אבל דיני פרק החובה נותנים משקל לגוף באשר הוא, לפי הים של שלמה, ויש כאלה שמדייקים ככה בעוד משלמים, יש בכלל אפס משקל לכושר ההסתכלות של האדם, אלא המושג של כאבד הנזכר פשוט נותן משקל אך ורק לגופה שלו. הראש אומר שאנחנו כן מוסיפים לפי כושר ההסתכלות של האדם, אבל אנחנו עדיין בכל מקרה נותנים משקל גם לגופה שלו, ואנחנו כן אנחנו מצמצמים את המשקל, את הפערים פה, משום שאנחנו כן נותנים משקל לגופה שלו, ולכן למשל זה לא יהיה נכון לומר שיד של פנסיונר לא מחייבת בפיצוי, משום שהוא כבר בכל מקרה לא עובד, אלא יש משמעות ליד של האדם, היד שלי שווה משהו, היד שלי יש לה ערך, הגוף של האדם יש לה ערך, ולא אך ורק כמכשיר של כוח הסתכלות. יש גם דוגמאות פחות מוחות בפרק החובל, עסקנו בסוגיה של צער, וראינו דווקא שם מתן משקל מפתיע בשיטת הרמב"ם לפערים ויכולות כלכליות באופן שנקרא דווקא מגדיל פערים. יש מה לחשוב על הדברים האלה, אבל זה בהחלט עוד נושא שאני חושב שנכון לבחון בו את המבט שלנו על שאלות שונות בדיני נזיקין.
ובזה בעצם השלמתי את ההתייחסות גם לשאלות של הוגנות וצדק מתגן, גם ליעילות כלכלית והגדלת העוגה, וגם לצדק חלוקתי. האם מישהו חשב על השאלה הזאת תוך כדי השיעור? כן. מה? אתה הוטרדת מזה? אמא שלי מוטרדת. מה? אמא שלי דיברה איתי הרבה דווקא על הנושאים האלה בהקשר של בבא קמא. כן, של איך הקדוש ברוך הוא מתבטא בכל בבא קמא. אוקיי, אז יפה, אני חושב שהרבה, אני לא אעשה את הסגר, אבל אני מנחש שיש מבין היושבים פה בחדר שאולי לפני שהגיעו לישיבה שאלו את עצמם מה הקדוש ברוך הוא עושה בבבא קמא ומה הקשר בין שור שנגח לבין עבודת השם, אבל שאחרי תקופה משמעותית בישיבה קיבלו תשובה לשאלה הזאת והבינו שגם אם שור שנגח לא עושה בצורה ישירה בשאלות של איפה האדם עומד מול קונו, אבל העיסוק בדבר השם וברצון השם מחבר את האדם לקדוש ברוך הוא ומקרב אותו ולכן הוא חלק מאוד משמעותי ובונה ומעצב בעבודת השם. ולכן הלמדנות של שור שנגח את הפרה, שאיך שהוא זכה להיות תמיד ככה דוגמה בנושאים האלה, היא כן חלק מעבודת השם. אבל אני מסכים שבהחלט השאלה הזו היא גם חשובה. אבל נראה לי שיכול להיות שאולי כאשר עוסקים בלמדנות, בחקירות לבניות, בשאלות של מתי יש שם מזיק, מתי אין שם מזיק, וחובת שמירה ממש נזנית ודברים האלה, ושאלות מסוג הזה, אז בגלל שהדברים האלה הם קצת מתפסים כאיזשהו עולם סגור, ולא חלק מעולם רחב של שאלות כלכליות וחברתיות, אז יכול להיות שאיפשהו טיפה יותר קל להפנים שיש בזה עבודת השם, כי זה שפה של בית מדרש. ובשפה של בית מדרש, זה בית מדרש למקום של עבודת השם, ולכן שפה של בית מדרש יותר קל להפנים שהיא שפה של עבודת השם. והדברים שדיברנו היום הם פחות השפה הקלאסית הזאת, זה אווירה מאוד מאוד, לפחות בהרבה מהחלקים שדיברתי, אווירה מאוד של חוגים בהקשר הזה. ואיך היא משרת מטרה חברתית כזאת, מטרה חברתית אחרת, ולכאורה קצת יותר. יש אולי מקום לשאול, האם כשאני לומד בבקר במשורה כזאת, אני פוגש בזה בבקר בבקר או לא? אני אישית חושב שהדברים של הרמב״ם מאוד רלוונטיים בהקשר, זה כתב ידוע מהרמב״ם, שאומר שמתייחס לבני אדם, אנשים שיכבד עליהם נתינת סיבה למצווה מן המצוות, והטוב אצלם שלא יוסקה למצווה ולהזהרה עניין כלל. והרמב״ם מאוד מאוד חלק, אשר יביאן לזה הוא חולי שימצאו בנפשם. לא יוכלו להיות בו ולא ידעו לומר אותו, והוא שהם יחשבו שאם יהיו אלו התורות מועילות כזה המציא, אם ניקח נצטבל בהם, יהיה כאילו באו במחשבות להסתכלות בעל שכל. אומנם כאשר יהיה דבר שלא יוסקל לו עניין כלל, ולא יביא לתועלת, יהיה בלא ספק, מת השם, כי לא יביא מחשבת אדם לדבר מזה, לדבר מזה. כאילו היו חלושי הדת, היה אדם אצלם יותר שלם מעושהו, וזה כבר הרמב״ם. של הרמב״ם, כי האדם הוא אשר יאמר ויעשה מה שמביא לתכלית אחת, והשם לא יעשה אחת, אבל יצווינו לעשות מה שלא יהיו ממנו לעשותו, ויזהירנו לעשות מה שלא יזיקנו לעשותו. אז הרמב״ם מדבר מאוד בביקורתיות על אנשים שיותר נוח להם עם מצוות שהן לא רציונליות מאשר שהן רציונליות. משום שהמצוות הרציונליות, אז בשביל זה אני לא צריך את הקדוש ברוך הוא, וזה כנראה לא בא מהקדוש ברוך הוא. וכאשר יש משהו שהוא לא רציונלי, אז, וזה יש לי את התחושה של קרבת אלוקים. תחושה של קרבת אלוקים כאשר יש משהו שאני פחות מבין אותו. אבל אם יש משהו שהוא משרת מטרה חברתית, של תועלת כלכלית, של הרתעה יעילה, של שוויון, של שאלות חברתיות כאלה ואחרות, יותר קשה לי לראות איך הקדוש ברוך הוא נכנס לתמונה. אבל נדמה לי שאם אנחנו חושבים על זה ואנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא חפץ בטוב, ותיקון החברה זה בוודאי מטרה קדושה וראויה בעיני התורה, אז זה מחייב להתייחס גם לשאלות של חולין, והשאלות של חולין הן בהכרח חייבות להיות חלק מהניתוח. וברור שלחז"ל חייבת הייתה להיות עמדה בשאלות האלה. האם העמדה הזאת צריכה להיות זהה למה שחוקר מטורונטו או משיקגו אומר? לא, בוודאי שלא. ואנחנו לא צריכים לכפות על חז"ל את השקפות עולם של שיקגו או של טורונטו, ואנחנו בהחלט צריכים לבוא למקומות וללמוד אותם בצורה כנה, כמו תמיד במסגרת לימוד תורה, זה בהחלט החובה של המקומות בין תורה,
ללמוד בצורה כנה. וכפי שאמרתי, אני מעודד מאוד כל אחד לחשוב על רבי תנא, על סוגיות שונות שעסקנו בהן, ולתת את הדעת. האם אני רואה בסוגיות הכרעה מסוימת לאחת הגישות? האם יש איזשהו רעיון אחד מארגן של דיני נזיקין? האם יש תמהיל שונה ממה שאני אמרתי פה, או דומה למה שאמרתי פה? האם יכול להיות שיש בכלל איזשהו כיוון שאני התעלמתי ממנו ושנכון להעלות אותו ביחס לסוגיות? והדבר הזה הוא בהחלט אפשרי, יש לו מקום, ואני מאוד מעודד כל אחד לחשוב על הדבר הזה. אבל אני חושב שסוג השאלות שעוד פעם, בהחלט סוג שאלות שראוי לתת עליהן את הדעת, במסגרת לימוד ברבותם, אבל בוודאי לאחר לימוד ברבותם, וזה מה שרציתי לעשות היום. בסדר, אני מרגיש ככה מין סגירת מעגל, כי פגשתי פה את שיעור א' בתחילת השנה, בתחילת אלול, אז פתחתי וסיימתי, אבל יישר כוח על כל מה שהיה בין לבין, שזה כמובן העיקר, ושיהיה בהצלחה רבה בהמשך, וחג שמח לכולם, חודש טוב, בשורות טובות.